אסטרולוגיה זה קשקוש בעיניך. בולשיט. הוא לא מאמין באסטרולוגיה. זה לא בולשיט, זה מאוד פגע בי. מאמי. מאמי. אבל בשביל אשתו. זה שכנע את גיורא להשקיע במצפה כוכבים. אה? הוא יבנה מצפה כוכבים. עכשיו אני שם בולדוזר על חצי מגבעתיים, רק תגידי. אשתו של גיורא, חמישי אחרי תראו מי שואל.